מה המצב, חברים יקרים? מה שלומכם היום? אתם יודעים שהספה הזו שאני יושב עליה, זו ספה שאני בניתי במו ידיי מאלף ועד תף. והצלחתי לעשות את זה אך ורק בזכות הדרכתו המדהימה של המורה המהולל אריה טמפלהוף. כן, כן, שמעתם נכון, אריה טמפלהוף הוא למעשה המורה היחיד בארץ שמלמד רפדות, ואני זכיתי להשתתף בקורס שלו, קורס שהוא מעביר בצורה מדהימה, עם תשוקה מטורפת למקצוע, בכל זאת הוא דור שני או שלישי לרפדים בארץ, ואני השתתפתי בקורס, ובסוף הקורס גם אני נדבקתי במחלה הזאת, בתשוקה לרפדות, ופניתי לאריה וביקשתי ממנו שידריך אותי, מה שנקרא, צעד אחרי צעד, ביצירה של הספות האלו, ואכן הוא ליווה אותי יד ביד, משלב התכנון ועד שלב הביצוע. אז הכל התחיל מתמונה שראיתי בפינטרסט ונורא אהבתי. החלטתי שזו הספה שאני רוצה בסלון שלי, והתחלתי לחקור איך אני יכול לייצר אותה. מהר מאוד הגעתי לקורס רפדות של אריה ונרשמתי אליו. בקורס למדתי את עקרונות הבסיס של הרפדות. למדתי על שיטות ריפוד שונות, על ספוגים ומילואים שונים ועל בדים מסוגים שונים. למדתי את עקרונות התפירה ותפרתי בעצמי שני הדומים, אחד מלבני ואחד עגול. למדתי גם טכניקות שונות לעבודה בעץ, אבל האמת שאותי אישית זה פחות עניין כי יש לי כבר די הרבה ניסיון בנגרות. ואז התחלתי לתכנן את הספה בסקטשאפ. בניתי מודל ראשוני והראיתי אותו לאריה. אריה מיד אמר שמשענת הגב לא מספיק חזקה כיוון שידיות הצדדים מחזקות רק את החלק התחתון של המשענת והיא עלולה לקרוס לאחור. ניסיתי לחשוב על דרכים שונות לחיזוק המשענת באמצעות הערכת ידיות הצד, אבל שום עיצוב לא מצא חן בעיניי. ואז חשבתי להפוך את ידיות הצד כך שהבסיס התחתון של הטרפז יהיה קצר, ואילו הבסיס העליון יהיה ארוך. והאמת שמהר מאוד גם מצאתי דוגמאות דומות בפינטרסט. כשמלאכת התכנון הסתיימה, התחלתי לייצר את קונסטרוקציית העץ. רציתי שהספה תהיה עם נוכחות משמעותית בסלון, ולכן בחרתי לעבוד עם קורות עץ עבות במיוחד. במסגרת המושב יצרתי מגרעת, מדרגה ברוחב של 8 סנטימטר ובגובה של 1.5 סנטימטר. בהמשך המדרגה הזו תשמש למתיחת רצועות הגומי. כל חיבורי העצים בספה נעשו בנגרות מסורתית, בשיטת כנף יונה. חיברתי את המסגרת עם דבק פלסטי ולחצתי אותה עם רצועות רצ'ט עד לייבוש. את הקורה התחתונה של מסגרת המשענת וגם את קורות הצד שלה חתכתי באלכסון כדי ליצור זווית הגדולה מ-90 מעלות בין משענת הגב למושב. גם במסגרת המשענת יצרתי מדרגה, ואחרי שחיברתי את כל המסגרת עם דבק, הכנסתי למדרגה הזו לוחות עץ בעובי 2 סנטימטר והידקתי עם אקדח סיכות. כך נוצר לי משטח חלק בקדמת המשענת שעליו יישענו כריות הגב. הייצור של ידיות הצד היה מאתגר במיוחד. השיפוע של רגלי הטרפז צריך להיות בדיוק בזווית הסופית של משענת הגב כדי שהן יהיו מקבילות. מכיוון שהידיות חשופות ומניחים עליהם את הידיים, הייתי צריך לדייק ממש בבנייה שלהם ולהשקיע במיוחד בחירוץ סופר מדויק של כנפי היונה בחיבורים. למרות ההשקעה היתרה, אחרי שהדבקתי את הטרפזים, נאלצתי למלא רווחים קטנים עם משפחתל עץ. כשכל חלקי הספה היו מחוברים, שייפתי אותם עם נייר 120, ואז הרטבתי אותם עם סמרטוט רטוב, כדי להעלות את הסיבים הדקים ביותר, ואז שייפתי שוב עם נייר 400. כשכל חלקי העץ היו חלקים כמו זכוכית, צבעתי אותם עם בייץ כדי לגוון את העץ, ואז צבעתי שכבה ראשונה עם לק כדור רכיבית. שייפתי שוב עם נייר 400 משומש, ואז עוד שכבה של לקה. ובאזורים חשופים במיוחד, כמו הידיות, חזרתי על התהליך שוב וצבעתי גם יד שלישית. כשהתייעצתי עם אריה, אם אפשר לוותר על צביעה של אזורים שלא באים במגע עם אנשים, הוא הסביר לי שהלקה נועדה לאטום את העץ מהאוויר, ולכן חייבים לצבוע הכל. בהתחלה שמתי 2 רגליים קצרות במרכז המושב בחלק הקדמי שלו, מחשש שהקורה הקדמית תקרוס. כשסיימתי לבנות את הספה, ראיתי שהרגליים נורא מכוערות, וכיוון שהן היו מחוברות עם בורג שהיה מוסתר מתחת לרצועות הגומי, נאלצתי לחתוך את הבורג עם מולטיטול, שאומנם המסוריות שלו נאכלו לחלוטין, אבל איכשהו הצליח לחתוך את כל הברגים בגבורה. במקום הרגליים שמתי קורת פלדה חזקה מספיק מתחת לקורת העץ.
בין המושב לידיות חיברתי עם ברגים ארוכים ועבים במיוחד. בין המשענת לידיות גם חיברתי עם ברגים ארוכים, אבל כאן קדחתי קודם חור מוביל רחב יותר מראש הבורג, ואז הכנסתי לתוכו דיבל עץ כדי לסתום אותו. בתחתית הידיות חיברתי רגליות גומי קטנות, כדי שאם הרצפה תירטב, העץ לא ינזק, וגם כדי שיהיה קל להזיז את הספה. כשכל הספה הייתה בנויה לחלוטין, מתחתי רצועות גומי לאורך ולרוחב המושב בשתי וערב. את הרצועות הידקתי עם אקדח סיכות במגרעת שיצרתי מסביב לכל המושב. על הרצועות המתוחות הדבקתי ספוג דק בעובי של 2 סנטימטר, ועליו מתחתי בד פשוט והידקתי את קצותיו עם אקדח סיכות. עכשיו נשאר לי רק לתפור את הכריות, למלא אותם בספוגים ולהניח על הספה. בשלב הזה פניתי לאריה לסיוע. אריה עזר לי להזמין את החומרים המדויקים, לתכנן איך לגזור את הבדים והספוגים, ואפילו הזמין אותי אליו הביתה כדי להראות לי איך מכינים כרית אחת מההתחלה ועד הסוף. אריה תמיד יוצר את הכיסויים כך שיהיו קטנים בסנטימטר אחד מהגודל של הספוג, כדי שהכרית תרגיש מתוחה ונפוחה תמיד. והוא גם עוטף את הספוג בשכבת אקרילן כדי שהכרית תרגיש אפילו עוד יותר נפוחה. אז אם הספוג של הכרית במידות אורך ורוחב 60 על 90 סנטימטר, חתיכות הבד שיהיו מעל ומתחת לכרית יהיו במידות של 91 על 61 סנטימטר. למה? כי התפר לוקח סנטימטר אחד מכל צד, אז המידה של הכרית אחרי תפירה תהיה 89 על 59 סנטימטר. אם הספוג בגובה של 15 סנטימטר, פס הבד שמקיף את הכרית יהיה בגובה 16 סנטימטר. למה? אמרנו, סנטימטר מכל צד עבור התפירה, ואנחנו מקבלים כרית בגובה של 14 סנטימטר. בחלק האחורי של הכרית תופרים את הרוחסן, ולכן מחלקים את הפס האחורי לשניים. אז אם גובה הפס המקיף את הכרית הוא 16 סנטימטר, מחלקים אותו לשניים שזה יוצא 8 סנטימטר, ומוסיפים עוד 2 סנטימטר לכל אחד מהפסים, כיוון שהתפירה של הרוחסן גונבת 2 סנטימטר מרוחב הבד. אפשר להתחיל את תהליך התפירה בביצוע תפר במכונת אוברלוק או תפר זיגזג במכונה רגילה, בשביל לשמור על קצה הבד שלא ייפרם. את הדופן האחורית של הכרית, זו עם הרוחסן, מתחילים בתפירה של 2 החתיכות המרכיבות את הדופן הזו. מניחים את הרצועות אחת מול השנייה, ותופרים פס קטן באורך 5 סנטימטר במרחק של 2 סנטימטר מקצה הבד. תופרים 2 פסים כאלו משני קצוות הבד. מניחים את הרוחסן על הכפל שנוצר, ותופרים תפר מלבני המקיף את כל הרוחסן. מחברים את הרצועה האחורית לרצועה המקיפה את 3 דפנות הכרית, הקדמית והצדדיות. כעת יש לנו רצועה ארוכה שמקיפה את כל הכרית. אריה חתך את הרצועה הזו באורך של 5 סנטימטר יותר ממה שצריך, כדי שלא יחסר. ובסוף, בהמשך, הוא יחתוך את החומר העודף. תופרים את הרצועה לכל אורכה על חתיכת הבד שנמצאת בתחתית או בחלק העליון של הכרית. זו אותה חתיכה בכרית הזו, כיוון שהכרית דו צדדית. מתחילים את התפירה כמה סנטימטר אחרי הפינה הראשונה, כדי שבהמשך יהיה אפשר לחבר את קצות הרצועות זו לזו. כאשר מגיעים לפינת הבד, תופרים עד התפר שמחבר בין הדופן האחורית לרצועה המקיפה את הדפנות הצדדיות של הכרית, ואז חותכים פנס קטנצ'יק ברצועה בצמוד לתפר, וכן פנס קטן בבד שאחרי התפר, כדי לאפשר לה להסתובב ב-90 מעלות. מסובבים את הבד ב-90 מעלות, כשהמחט נמצאת למטה בתוך הבד, וממשיכים לכל אורך הבד. כשמגיעים לפינה שאין בה תפר ברצועת הצד, עושים בה 2 פנסים משני צדדיה במרחק של סנטימטר אחד לפני קצה הפלטה, כדי שכשנחבר את חתיכת הבד מהצד השני, נדע בדיוק איפה הפינה צריכה להיות. עוצרים כמה סנטימטר לפני הפינה האחרונה, וחותכים את העודף של הרצועה במידה הנכונה לפי סוף הבד. מחברים את קצות הרצועות זו לזו, חותכים פנסים קטנים ברצועה הצדדית, ותופרים את הסנטימטרים האחרונים משני צידי הפינה שהשארנו מקודם לא תפורים. אם רוצים לתפור תפר חיצוני, הנקרא גם תפר משכיב, שמטרתו להצמיד את עודף הבד הנותר אחרי קו התפר לבד החיצוני, זה הזמן האידיאלי לעשות את זה עבור התפר הראשון, כיוון שכרגע זה הרבה יותר קל מבהמשך. התפירה של התפר המשכיב
נעשית עם רגל מיוחדת, שצד אחד שלה קצת יותר מוגבע מהצד השני, וכך קו התפר נשאר ישר לכל אורכו, ביחס למדרגה שנוצרת בבד מההפרשים בעובי. התפר הזה גם נותן מראה יפה לכרית, וגם מחזק את התפרים בצורה משמעותית. כעת תופרים את פלטת הבד של הצד השני, התחתית או הצד העליון, לאורך כל המסגרת שלה. לאורך כל התהליך שומרים על כך שהפינות של הפלטה יהיו בדיוק מול הפינות של הרצועה ההיקפית. גם כאן אפשר לתפור תפר משכיב, רק שהפעם זה קצת יותר קשה, כיוון שכל התפירה שלו צריכה להיעשות מתוך הפתח של הרוכסן. בשביל להדביק אקרילן מסביב לכל הכרית, משתמשים בדבק מגע מיוחד שמיושם בהתזה. אפשר להשתמש בפיסטולט וקומפרסור, ואפשר לקנות בקבוק ספרי פשוט. מתיזים דבק גם על הספוג וגם על האקרילן, ועוטפים את כל הספוג באקרילן. כדי להכניס את הספוג לתוך הבד של הכרית, מקפלים אותו לחצי ותופסים בין הרגליים. משחילים את הספוג בתוך הבד, דואגים שהפינות של הספוג ישבו בדיוק במקום שלהן בפינות הבד. אם צריך למתוח את הבד, מחליקים עליו את כף היד ומושכים שוב ושוב עד שהבד מתיישב בדיוק על המקום שלו בספוג. הסרטון הזה מאוד ארוך, אז אני לא אראה את הסוגים השונים של הכריות שתפרתי לספה. רק אומר שהכרית של משענת הגב חתוכה בחלקה התחתון בשיפוע של 10 מעלות, כדי שלא יהיה רווח בין כרית המושב לכרית המשענת. ואני אגיד עוד דבר, שברגע שמבינים איך תופרים כרית אחת, בשאר הסוגים של הכריות זה כבר מתחיל לרוץ. זהו, הספה שלנו מוכנה. מקווה שהצלחתם ללמוד משהו מהסרטון הזה. ניפגש בפרויקט הבא.